לקטסטרופה הכי גדולה של הממשלה הזו מבין שלל הקטסטרופות, וזה באמת ההפקרה המוחלטת של, של וינה והמשחק שנותנים רק לאיראנים לשחק בכל הדיונים על הסכם הגרעין. ואנחנו עם ליטל שמש, העיתונאית היחידה כיום, הישראלית היחידה שנמצאת כרגע בוינה מטעם עכשיו 14. אהלן ליטל, מה נשמע? שלום חברים, מה שלומכם? שלום, מה נשמע? אני בסדר גמור, אתם יודעים, כרגע נראה שהשיחות די תקועות, כלומר כל צד מושך לכיוון שלו. הרוסים, אני חייבת להגיד לשמחתנו, הרוסים לא מוכנים להתפשר על התנאים שלהם, הם לא רוצים שהסנקציות שהמערב מטיל על רוסיה עכשיו עם המלחמה באוקראינה ישפיעו על הקשרים, קשרי המסחר והקשרים הכלכליים שלהם עם איראן, ולכן הם מנסים למצוא פתח באמצעות ההסכם הזה כדי בעצם שההסכמים מול איראן לא יגעו בהם. מה שקורה כרגע הוא ביידן מנסה לייצר ציר עוקף רוסיה, לספק נפט וגז לא רק לארצות הברית אלא לשאר העולם, שלא באמצעות רוסיה. הרוסים מזהים את זה, זה באמצעות איראן בין השאר. כן, בדיוק. שמבחינתנו זה גרוע מאוד. עדיף את רוסיה מאשר את איראן שתספק נפט וגז לאירופה ולעולם. נכון, מבחינתנו זה גרוע מאוד. ואם הזכרתם את השקט התעשייתי מצד הדרגים המדיניים כאן בישראל, אז אני יכולה להגיד לכם שמי שלא שותק על העניין הזה, הם דווקא מדינות המפרץ, גם סעודיה וגם איחוד האמירויות, מפנים כתף קרה לג'ו ביידן, לא עונים לו לטלפונים על פי דיווחים שמתפרסמים השבוע בוול כן, סטריט נכון, ג'ו. נכון, נכון, זה ידיעה חשובה. והם בעצם אומרים, אנחנו לא מוכנים לקחת חלק בדבר הזה, אתה מנסה לייצר ציר עוקף לנפט של רוסיה, אבל מהצד השני אתה הולך לחתום על הסכם שיהיה לנו, שפשוט יהיה רע מאוד לנו. עכשיו הם כועסים על ביידן לא רק בגלל הסיפור של הסכם הגרעין, אלא גם על העובדה שהוא לא מסייע להם במלחמה בתימן, והוא לא מכריז על החות'ים כעל ארגון טרור. לא, זה יותר מזה, זה יותר מזה, ליטל. יש הרבה סיבות אחרות. ליטל, זה יותר מזה, הוא הפך את ההחלטה של טראמפ להכריז על החות'ים כארגון טרור. זה לא שהוא לא סתם לא מכריז, הייתה הכרעה. ואגב, לפי, את אולי יודעת יותר טוב כי את שם, אחד הדברים שמדברים עליהם כרגע זה להסיר, להוציא את משמרות המהפכה מרשימת ארגוני הטרור. עכשיו, משמרות המהפכה זה מחולל הטרור הכי גדול במזרח התיכון, חמאס, חיזבאללה, ג'יהאד איסלאמי, שזה מטורף. אז אלה באמת, צריך להגיד גלעד, דיווחים שמתקבלים בעיקר בתקשורת האיראנית. לכן אני לא יכולה להכריז את זה כעל דיווח מהימן. אני חושבת שזה יותר שאיפה שלהם שזה מה שיקרה. השאלה אם הם באמת דורשים את זה בשולחן הדיונים. אני מניחה שהם דורשים כל מה שהם יכולים כדי לראות מה הם יקבלו בסוף. גם איראן וגם הרוסים מזהים שיש כרגע שלטון חלש בארצות הברית. הם יודעים ששימת הלב של ביידן מופנית כרגע לעבר רוסיה, והם אומרים בוא ננצל את המצב כדי לחלוב כמה שאפשר מההסכם הזה. שנייה, אבל ליטל, אני רוצה גם לשאול אותך, את ממש פיזית שם בווינה איפה שעומד להיחתם ההסכם, אני רוצה לדעת, מי ישראל שלחה לשם? הרי היה את הוועידת האקלים בגלאזגו, שישראל לא קשורה לזה בשום דבר, הרי ישראל אפילו לא חלקיק אחוז מאוכלוסיית העולם. ואנחנו שלחנו, הממשלה שלנו שלחה 130 איש, המשלחת הכי גדולה בעולם אחרי הזאת של ארצות הברית, לוועידת האקלים בגלאזגו, ועכשיו בוועידה בווינה שעומדת להיחתם הסכם גרעין עם איראן, שאולי יביא להשמדתנו, בוא נשים את זה על השולחן, ופצצת אטום על תל אביב והשמדת כל מי שחי בישראל, פיזית, מי הם שלחו? נכון, אף אחד, אין כאן נציגים מדיניים. מבחינתה של ישראל, היא לא לוקחת חלק בשיחות, והיא גם לא לוקחת, היא גם, שמענו גם את ההצהרה של בנט, שאומר שההסכם הזה לא יחייב את ישראל, אבל אני כן יכולה להגיד יופי. לכם שאני מדברת כאן עם עיתונאים איראנים, והם, אני מנסה לקבל את הצד שלהם, את מה אומרים שם, הם מנסים ככה לקבל את מה שאומרים בישראל, והם אומרים לי שהם מאוד מופתעים, מאוד מופתעים מהשקט. האיראנים אפילו מופתעים מזה שממשלת ישראל לא עשה כלום. אוי, זה גדול, באמת, זה מדהים. אז הם אומרים שהם מאוד מופתעים מזה שאין ממש תגובה משמעותית מצידה של ישראל, ואני חייבת להגיד שגם הציבור כאן בישראל לא כל כך מבין
איך זה שרק ערוץ 14 שולח נציג לסקר את השיחות הכל כך חשובות האלה, שצריך לומר, מה שקורה בווינה הרבה יותר משמעותי לנו מהמלחמה באוקראינה שלא נוגעת אלינו, או מכל שאר הדברים שמתרחשים כרגע בעולם. הדבר הזה הוא קריטי לא רק בהיבט של האיום הגרעיני, אלא גם העובדה שברגע שמסירים את הסנקציות מעל איראן, מאות מיליארדי דולרים מופשרים מהבנקים בארצות הברית ומועברים לארגוני טרור, פשוט ככה, למימון טרור של איראן, מכוח קודס, דרך המלאטים, דרך ההתבססות שלהם בסוריה ובלבנון, והרשימה עוד ארוכה. אז ליטל, את אומרת שיש שם הרבה עיתונאים איראנים. ליטל? כן, כן. את אומרת שיש שם הרבה עיתונאים איראנים, ואת העיתונאית הישראלית היחידה. איך הם מסקרים את זה באיראן? מה הם אומרים על ההסכם? כן, תשמעו, האיראנים מאוד מרוצים מההתקדמות של השיחות. הם כרגע כועסים על הרוסים. יש ביקורת מאוד גדולה בתקשורת האיראנית על זה שמבחינתם הרוסים הם אלה שמטרפדים את ההסכם, כי הרוסים חושבים על עצמם, חושבים על הכלכלה של עצמם. ככה הם רואים את הדברים. ומזה אני יכולה להקיש שהאיראנים קיבלו כמעט את כל הדרישות שלהם. אנחנו ראינו את השליח הרוסי מתרברב בזה שהאיראנים לא חלמו לקבל את מה שהם מקבלים. נכון, כי הוא שומע את הביקורת שבתקשורת האיראנית כלפי רוסיה, הם הלוך וחזור מבקרים את רוסיה שתוקעת את ההסכם. אני גם אומרת, הגענו למצב שאנחנו שמחים שהרוסים הם אלה שתוקעים את ההסכם במקום שזה יהיה אמריקאים. אבל זה רק משהו זמני, כי לא, אבל הרוסים לא דואגים לאינטרסים שלנו, הם דואגים לאינטרסים שלהם. ברור, זה ברור. רק שתבינו מה בעצם קורה פה. הרוסים אומרים, הם מבינים מה הולך לקרות, הם מבינים שכל המערב עומד עם עיניים בורקות ומחכה להתחיל לסחור עם איראן, והם רוצים לא להיות האחרונים ברכבת. כלומר, עד כמה המערב בעצם רוצה את העסקה הזו ממניעים כלכליים, גם בגלל הנפט, גם בגלל הפוטנציאל הכלכלי, זה מראה לכם עד כמה החשיבות של מדינת ישראל, אתה יודע, אתם יודעים, בכל זאת זה מדינות שבשטחן נרצחו מיליוני יהודים, מדינות אירופה, עד כמה זה לא מעניין אותם, ועד כמה הם לא, אין להם שום חשיבות לדבר הזה. כן, אבל מה שאני אומרת, גלעד, ברור לי, וברור לכולנו, שמה שמעניין אותם כרגע זה האינטרס הכלכלי שלהם, ואיך הדבר הזה משפיע על המדינה שלהם. מה שמפתיע אותי, או מה שמרגיז אותי, היא לא התגובה של ארצות הברית, אלא התגובה של ישראל, אלא העובדה שהדרגים המדיניים, מראש הממשלה, דרך שר החוץ, שהם לא מרימים קול זעקה על מה שקורה שם בווינה, ועושים את זה, ולא עושים את זה מדי יום, מדי שעה. זה דבר שבאמת לא, בלתי נתפס, וחשוב שהציבור בבית יבין את זה. כמובן, כמובן. הכוונה היא שבאמת שישראלים שסומכים על מדינות זרות או על כוחות זרים ואומרים, אוקיי, יש לנו ערבויות מאמריקאים, מהאירופים, יבינו עד כמה זה חסר משמעות, כי ברגע האמת כל מדינה דואגת לעצמה, ואנחנו במקום לדאוג לעצמנו, עושים לעצמנו פדיחות עם היורוטריפ של בנט בין גרמניה לרוסיה, לאוקראינה, באמת. גם זה בסוף יש ברור, ברור. מתנים בבלרוס ובטורקיה בין רוסיה לאוקראינה. לא שזה קשור אלינו בכל מקרה. ליטל, לקראת סיום, כי שאלנו ממש דקה, ראיתי גם שאלת שבפוקס ניוז, ערוץ החדשות הכי נצפה באמריקה, היה כנס, שידרו בשידור חי את הכנס של הסנאטורים, כנס חירום של הסנאטורים הרפובליקנים נגד הסכם הגרעין באיראן. ואצלנו בערוצים 12, 13 ו-14, סליחה, לא 14, חוץ מ-14, 12 ו-13 ו-11, כלום. נכון, נכון. אז אתמול באמת פוקס ניוז משדרים את הכנס, את כנס החירום הזה של הסנטורים, וגם על זה אנחנו צריכים לשאול. הייתה צריכה להיות מופנית לא רק כלפי גופי התקשורת, אלא גם כלפי נבחרי הציבור. אם סנטורים בארצות הברית יכולים לערוך כנס חירום נגד הסכם הגרעין, מה קורה פה בישראל, חברים? זה באמת משהו שהוא בלתי נתפס. ביושר, מי שנמצאים בסכנה קיומית מהסכם הגרעין זה אנחנו, לא הם. פצצת אטום איראנית יכולה ליפול על תל אביב, וכנראה לא תיפול על לוס אנג'לס או טקסס. כן, אגב, גם הם היו יכולים לעשות הרבה הרבה יותר, אני חלילה לא בא אליהם בטענות, אבל ברגע שאין להם רוח גבית מממשלת ישראל, וכבר יש שלושה אנשים שונים, גם גדי טאוב, גם קרולין גלי, גם עמיעד הכהן, שאומרים שהם דיברו עם רפובליקנים, ורפובליקנים אמרו להם שהם בנתק מוחלט מממשלת ישראל, במקום לגבות אותם ולהשתמש בהם כדי להיאבק בדעת הקהל האמריקאית,
הברית נגד ההסכם, נאדה, להפך, בנט מוציא כל מיני סרטונים ותמונות עם ביידן וכמה הוא מודה לו ומתלקק ומתרפס בפניו, באמת איוולת שאני חושב שהיא ברמת מחדל יום כיפור מה שקורה פה, וטוב מאוד שיש את ליטל שמש שלפחות מביאה לנו את האמת מווינה, ותשמרי על עצמך ליטל עם כל האיראנים. תודה, ותתפלאו, כבר סגרתי, ארגנתי פה כבר רעיון עם אחד העיתונאים האיראנים שמדווח לא בשביל איראן, הוא אמנם מדווח בשביל הבי-בי-סי בלונדון, אבל הוא אמר לי ש... מתי זה ישודר? מעניין. אני מקווה שבשבוע הבא, הוא כבר חזר ללונדון, אז סיכמנו שאני אראיין אותו בשבוע הבא. מעניין, מעניין מאוד. כל הכבוד ליטל, ותודה רבה. תודה רבה, שבת שלום. אנחנו...